אני אשים אותו באוטו שלי. בוא ניקח אותו. זה הנשמה, בוא נעים. אני מעלה אותו לאמבולנס, אני מבקש לפנות אותו, לפנות אותו. לא, אני רוצה אמבולנס. אני רוצה שאני אהיה עם המשפחה. איפה המשפחה? שוב פיגוע ירי, שוב רוצחים אותנו כמו כלבים. אני אמרו, כולם עברו את המעטירה! אתה לא יישאו, אני אוכל לישאו.